הבלשית תמר, בואי נצא לפתור תעלומה. קפטן ים שלישי, תן לי למשל דוגמה. מה כתום, קופצני ועגול. ברעיון, יש לי פתרון. כדורסל. מה גדול ונעים לאכול. ברעיון, יש לי פתרון. צמר גפן מתוק. איזה כיף לפתור תעלומות. את וגם אני יוצאים להרפתקאות. נבלים יחד, דמיון מפעילים. מיצות הפוזים היה ממש טעים. איזה כיף לפתור תעלומות. את וגם אני יוצאים להרפתקאות. נבלים יחד, דמיון מפעילים. קדימה, בוא נתחיל בריקודים. תמר הבלשית וקפטן יום שלישי בהרפתקה עם כוכבים. יום שלישי הגיע, איזה כיף שיום שלישי היום. בוא נוודא שאני מוכנה. זכוכית מגדלת? יש. פנקס וטוש? יש. וכמובן, כובע הבלשים שלי. קדימה, אני מוכנה. קפטן יום שלישי, הבלשית תמר, מוכנה. מצוין, הבלשית תמרי, שימי לב. כדי לגלות מה אני, קפטן יום שלישי האמיץ, תכננתי להיום, עלייך לפתור חידה בעזרת שני רמזים. רמז אחד במקולת, רמז שני אצל סבא. ועכשיו נתחיל בחידה. מוכנה? מוכנה. המקום שאליו נגיע הוא גדול ממדים, ונצטרך להצטייד בבגדים מיוחדים. מקום גדול, מאוד גדול, שנצטרך בגדים מיוחדים. משקפת? איך משקפת קשורה לחידה? בא לי רעיון, יש לי פתרון. אנחנו הולכים לים. הים הוא מקום גדול, מאוד גדול. כמובן שצריך בגד מיוחד, בגד ים. ובעזרת המשקפת, אנחנו נביט על הסירות ששוטות לעבר האופק, רחוק. כן, בטוח שהרמז הראשון במכולת יהיה אבטיח. אנחנו תמיד לוקחים איתנו אבטיח לים. קדימה. אני מוכנה, בוא נצא. קדימה, בואי נצא. פומפה בטטה. בואי נצא, קדימה. תמרי, שלום קפטן יום שלישי, חיכיתי לכם. שלום נפנה, תירה, יפה, תסלחו לי רגע. גיליתי לאן קפטן יום שלישי לוקח אותי היום. לים. סבבי קולורבי. מה קפטן יום שלישי ביקש ממך להכין בשבילנו היום? אבטיח. לא, ממש לא אבטיח. הרמז הוא, איך אני אגיד לך, הוא מבריק, הוא עושה הרבה רעש. שימי לב, אבא ביקש ממני להכין נייר אלומיניום. נייר אלומיניום? חשוד מאוד. חשוד, מסקרן ומוזיקלי. אוקיי, אבל רגע. בשביל מה צריך נייר אלומיניום בים? לא צריך. את צודקת, באמת לא צריך. אז לאן אנחנו הולכים היום? מה החידה? המקום אליו נגיע הוא גדול ממדים, ונצטרך להצטייד בבגדים מיוחדים. כן? בואי נחשוב יחד. בבית גיליתי שאבא לקח משקפת, והרמז הראשון הוא בכלל נייר אלומיניום. אבל איך נייר אלומיניום קשור לחידה? ועל מה נביט היום במשקפת? שאלה טובה, שאלה מצוינת, שאלה הרת גורל. אבל מה התשובה? או, זה בדיוק מה שחיפשתי. בלגן בטטה. אוקיי, נחשוב.
ממדים. ולמדורה בלילה צריכים בגדים מיוחדים, בגדים חמים. נייר האלומיניום הוא בשביל לעטוף את תפוחי האדמה. והמשקפת היא כדי שנוכל לצפות בכוכבים הקטנים שבשמיים. קדימה, לבית של סבא לקבלת הרמז האחרון. בטוח שהרמז האחרון לפתרון התעלומה יהיה שיפודים. ביי דפנו! ביי ביי! ביי דפנה! ביי! תבון! תודה! מחר הטריאטלון, אני צריך להתאמן. חלפו כמה שנים מאז נהגתי ברכב הזה, זה לא מה שהיה. שלום תמר, יא בלשית, הדובשנית והמתוקית. שלום קפטן שמפטן. קפטן יום שלישי, שלום גם לך, מה שלומך? שלום אבא, הכל מצוין, הכל מתקתק כמו שעון שוויצרי. איזו הפתעה, הכנת מדהים, ומכל כך מעט דברים. האלומיניום רעיון מבריק, רק הוא לא ידביק, הרי אם אנחנו נ... לא עכשיו, לא ליד. אני אגש להתחיל. תתחיל, תתחיל, תתחיל. קפטן שמפטן. כן. אני כבר יודעת מה הרמז האחרון. שיפודים לקומזיץ. שיפודים? אבל איפה הם? שיפודים הם לא הרמז האחרון, הם בכלל לא קשורים לפתרון. אם זה לא שיפודים, אז מה הרמז האחרון? הרמז האחרון לפתרון התעלומה מתחרז עם המילה מזוודה. חרוז למילה מזוודה. כן. אפודה? לא. קרפדה? לא. חלודה? לא. נקודה? לא. מה, סבא, מה? מה? קסדה? קסדה, זה הרמז האחרון. כל הכבוד, הבלשית תמר. איזה כישרון. למעשה צריך שלוש קסדות. אני יורד למרתף. שלוש קסדות. מעניין מאוד. בלשים ובלשיות מכל העולם והיקום. מתברר שהתעלומה בכלל עוד לא נפטרה. אבל אל תדאגו, הבלשית תמר לא תוותר. אז קדימה, קומו מהספה. אל תתעצלו, תוציאו. זכוכית מגדלת, פנקס וטוש, וקדימה. יש לנו עוד הרבה עבודה לפנינו. גדול ממדים, בגדים מיוחדים, משקפת, אולי כדי להביט בכוכבים, נייר אלומיניום, שלוש קסדות. שרבולים לא לוותר כי יש עוד כמה נקודות לחבר יש עוד כמה נקודות לחבר מגיעים למסקנה והיא לא נכונה לא נכונה? נו אז מה? מתחילים מההתחלה וחושבים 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 מתרכזים נטוס לחלל. זה הפתרון של התעלומה. איזה כיף. טאדאם! בחללית מגיעים לחלל. שהוא גדול ממדים. חייבים בגדים מיוחדים. חליפות חלל. נכון. נכון. המשקפת. המשקפת. כדי שנוכל לצפות בכוכבים. כן. ואפילו בירח. כן. כמו טלסקופ. וכמובן, שחייבים קסדות כשטסים לחלל. החללית עשויה מאלומיניום. החללית שלי הכי מהירה בעולם. צוות מעבורת החלל בתת"א מוכן לשיגור? מוכן לשיגור. מעבורת החלל בתת"א מוכנה. אני אבא, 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 א
אתה בחלל, אין פה אוויר.